לחגוג את ליל הסדר לבד, זה לא המצאה של הקורונה, כבר לפני עשרות שנים התחננו חסידיו של הרבי מלובביץ', מנהיג חב"ד, שלא יחגוג את ליל הסדר לבדו כמה חודשים לאחר שרעייתו נפטרה, אבל הם לא הצליחו, הרבי מלובביץ' השתקש בשנותיו האחרונות להסב לשולחן החג לבדו, לגמרי לבדו. שלום לדוקטור יחיאל הררי. שלום ליאת. מחבר הספר סודו של הרבי, למה הוא רצה לחגוג לבד הרבי מלובביץ'? הוא רצה לחגוג לבד כי בליל הסדר יורד אור מיוחד, יש אנרגיה מיוחדת בעולם וצריך להתחבר אליה. ומה המסר המרכזי שלו? שאם אדם לא יודע להיות לבד, הוא גם לא יודע כל כך להיות עם אנשים. יש תנועה בנפש שנקראת להיות פנימי. להיות פנימי זה שאתה לא כל כך מוגדר, או לפחות לא כל הזמן מוגדר על ידי העולם, החיצוניות, הרעש, החדשות. יש לך מקום בנפש שמותר לך בו להיות. את יודעת, הסימן הראשון בסדר שאותו אנחנו מציינים נקרא קדש. קדש ביהדות זה כמו שאני מקדש את בת זוגי. מה זה לקדש? זה להבדיל. אני מבדיל אותה, אני והיא מובדלים מכל העולם. אנחנו הופכים להיות דבר אחד. אז הקדש זה תנועה רגע של פנימי, שאני אומר רגע, נכון שיש הרבה רעש והרבה דברים מתרחשים, אבל אני לומד להיות קצת עם עצמי. וכשאני לומד להיות עם עצמי, אני מפתח תנועה של עצמיות, תנועה מאוד חזקה בנפש. הרבי פירש את הרעיון של אם אין לך אדם שאין לו שעה, כותבים חכמים במסכת אבות, אין לך אדם שאין לו שעה. והפירוש הרגיל זה שאין אדם שלא מגיע הזמן שלו להתגלות, לגלות את הכוחות שלו. הפירוש הפנימי זה שאתה לא אדם אם אין לך שעה. אם אין לך שעה, אם אין לך זמן לעצמך, זמן שבו אתה לומד להיות לבד, להיות עם בת הזוג שלך, לקחת אנרגיות, להתמלא מתוך עצמך, ולא להתמלא מתוך מה שאנשים חושבים עליך, ואם עשית סדר כמו שצריך, ואם בישלת, כמו כל מה שצריך. ולכן התנועה הזאת, נכון שהיא קשה לרובנו היום, בטח בהסגר, בטח למבוגרים וילדים, אבל אפשר ללמוד פה איזה נקודה אחת, נקודה מאוד עוצמתית, שאם אני לומד קצת, מנצל את הסיטואציה הזאת, שום דבר לא קורה בעולם על פי הרבי מלובביץ', אם אין לו איזה תפקיד, והתפקיד שלו הוא לא רק שנעבור אותו וכבר יאללה יגמר, ושנפיק ממנו משהו לטובה, נצמח ממנו. אולי זה משהו... יחיל, עד כמה התפיסה הזו של הרבי מלובביץ' מושתתת על אירועים שקרו לו בעברו? נזכיר למשל שבשנת 1930, שנה אחת בלבד לאחר שהוא מתחתן, הוא מתגרר עם אשתו בדירת שני חדרים זעירה בברלין, והוא בעצם נמצא שם בשנים שבהם מתחזקת המפלגה הנאצית, וזה קורה בזמן שההורים שלו נותרו בברית המועצות הסטניליסטית. והוא נמצא בסיטואציה מאוד מאוד קשה. את לגמרי צודקת, דווקא היהודי אולי המפורסם בעולם, ששלח, יש שליחים בכל רחבי העולם, השנה זה פעם ראשונה שלו, שלכל מקום יוצאים כדי שלא יישאר יהודי לבד, שלא חגג את ליל הסדר ושלא ישתתף בתוך האירועים הללו, דווקא הוא היה מאוד מכונס בתוך עצמו. את יודעת, היום נפטר המזכיר שלו במשך 40 שנה, פחות או יותר מהזמן שהוא התמנה לנשיא, 1951, הרב יהודה לייב גרונר, היום הוא נפטר מקורונה בקראון הייט, שזה יום עצוב בהיבט הזה, היום, יום הולדת, בערב פסח. היום, היום יום הולדת של הרמב״ם, וערב פסח, היום לפני מספר שעות הוא נפטר, ההודעה יצאה בכל אמצעי התקשורת, וישבתי, כשכתבתי את הביוגרפיה, סודו של הרבי, ישבתי עם גרונר, שהיה האדם אולי הקרוב ביותר אל הרבי, והוא תיאר שהרבי פעל קצת בניגוד למה שחושבים, הוא לא היה איש של העולם, איש של בחוץ, היה לו תנועה מאוד פנימית, תנועה שמאוד רוצה להיות עם עצמו, בתוך עצמו, לא נכנע למותגים, ממוקד מטרה. את תיארת את זה יפה, דווקא ב-1930, שאנחנו מדברים על העולם כולו גואש ורועש, ברלין, הוא גר בברלין בדירת 2.5 חדרים, ברלין מנסה להיות קצת כמו פריז, ככה מלאת תיאטראות וכו', ודווקא אז אנחנו מדברים על המפלגה הנאצית שהופכת להיות המפלגה השנייה בגודלה בגרמניה, וחמיב שולח לו, תכתוב לי קצת, תספר מה קורה איתך, איך הולך, רק התחתנת עם הבת שלי שנה שעברה. בוא תתאר, אני אומר את זה בלשוני כמובן. אז הרבי כותב לו, מאז ומעולם חיי היו עניים במאורעות. יש אנשים שחיים את העולם החיצוני, וכל הזמן החיצוניות היא זאת שקובעת להם את, את הלך הרוח הפנימי שלהם. אם אוהבים אותי אני שמח, אם לא אוהבים אותי אני לא שמח, הרווחתי אני למטה, לא, סליחה, הרווחתי אני למעלה, לא הרווחתי אני למטה. ויש אנשים שמה שמגדיר אותם זה דווקא הנקודה הפנימית שלהם. ואז העולם החיצוני, מה שקורה במאורעות החיצוניים, לא הם אלו שמגדירים לי את מצב הרוח. ועד אני הופך להיות בלתי מותנה קצת, אם אני מפרש את לשונו. עכשיו, נכון שזו תנועה מאוד קשה בנפש, שצריך לפתח אותה, תנועה של להתחבר לנקודה העצמית שלי, שהיא עבודה
היא העבודה אולי המשמעותית של פסח, של יציאה ממצרים, ממה שממצרים לחזרה לנקודה הפנימית. אבל אפשר ללמוד משהו שיש פה ערך, יש פה משהו שאפשר קצת להשיג לתוך חיינו, קצת להמשיך אותם, קצת לגלות אותם בתוך היומיום. את יודעת שלא כל איזה חדשה, היא סוערת, תופסת אותי ועוזקת אותי, מתיחה אותי מצד לצד, שיש לי מקום שהוא עצמי בנפש. אם אני יכול להוסיף, אחד הנקודות החשובות של פסח זה להיות בן חורין. ומה מגדיר עבד? עבד, אומר את זה יפה הרב יוסף דובלוי סולובייצ'יק, שהוא בן גילו של הרבי מלובביץ', הוא אומר, עבד זה אדם שהוא כל הזמן מרצה, הוא לא בוחר, והוא כל הזמן מרצה אחרים, אין לו מקום משל עצמו, כל הזמן הוא נשלט על ידי אחרים, הוא מפחד, מהגיד, הוא קובעים עבורו את הדברים, והוא גם לא מצליח לחוות חוויית זמן. למה? כי כל הזמן הוא בתוך הזמן, הוא לא חי את הזמן, הוא בתוך הזמן. ועבד, בן חורין לעומת עבד, הוא אדם שלא רוצה שהזמן ייגמר. זאת אומרת, הוא לא רוצה שהדברים ירוצו, הוא לא מחכה רק למסמן איקסים כדי שרגע זה יסתיים. הוא כל כך טוב לו שהוא רוצה לחיות כאן ועכשיו. טוב לו במובן, לא שהוא נהנה, למובן שהוא מונח ברגע הזה. אז אחד המשימות של פסח זה טיפה טיפה לתפוס כמה מההיבטים של בן חורין. זה הרי לא בינארי, זה לא או שאני כזה או שאני כזה. אלא קצת נכון שהעולם משפיע עלינו, ורובנו אנשים רגילים שעובדים ורצים ועושים, אבל טיפה להתרומם טפח מעל הקרקע, טיפה ככה, זה המסר של פסח ושל ליל הסדר בעיקר, ולהתחיל עם קדש. אז אם גזרו עלינו את המצב הזה שאנחנו צריכים להיות לבד בליל הסדר, אפשר להפוך אותו לחיוב, להוציא ממנו איזו מתיקות מאוד גדולה ואיזו נקודה שבו אני מתבונן, רגע, האם אני בן חורין בעצמי? מה עוזק אותי בתוך החיים שלי? האם זה כל הזמן שאני רוצה לרצות, או שאני כל כך מחובר לתקשורת במובן של איש שולטת בי? זה לא רק תקשורת, חשוב לדעת, אבל אתה לא יכול שלא יהיה לך נקודה עצמית ברגשות שלך, שהרגשות שלך יהיו קצת משוחררים, שלא העולם ירומם אותך, יוריד אותך, שמותר לך להיות ומותר לך לשמוח, גם בלי, גם בלי איזה תנאי מסוים, בלי שמשהו מסוים חיצוני משפיע עליך. אני חושב שלרבי זה היה מאוד חשוב להדגיש את הנקודה הזאת. ואת יש עוד קריטריון אחד לבן חורין, זה שאתה יכול להיות עם אנשים אחרים, שאתה יכול להיות עם בת הזוג שלך. אז נכון שיש לא מעט שיחגגו לבד, אבל הרוב, אני חושב, רובנו נחגוג עם בת הזוג לבד. ואדם שחי את חוויית הזוגיות, מה זה זוגיות אמיתית? אומר לנו הרעיון של בן חורין, זה לא שאני נשאר גבר ואשתי נשארת אישה ואנחנו מנהלים ביחד זוגיות. זה שעכשיו אני הופך להיות בן זוג, בעל או אישה, וכשאני הופך להיות בן זוג אני משתנה, אני עובר סוג של טרנספורמציה. מה זה אותה טרנספורמציה? אני לומד להשתחרר העבדות שלי, מהשיבוד שלי, למה אני עבד, רק לעצמי, וקצת יודע להכיל, להרגיש אותה, להיות, לתת לה מקום בתוכי, לצאת מתוך רק לראיית עצמי ולראות אותה, וזה תרגיל, פסח יכול להיות תרגיל נפלא, בכלל, כל התקופה הזאת, זה תרגיל נפלא בעבודה הזוגית, לעורר אינטימיות, להיות מסוגל לעורר איזו נקודה כזאת שבה אנחנו מתמזגים למשהו אחד. זה מעניין מה היו התוצאות, יש כל מיני מחקרים על בדידות בעבר, אבל זה מעניין מה יהיו התוצאות, אבל התוצאות יהיו הרבה יותר טובות אם נעבוד, אם נהיה מודעים לכך שיש פה תרגיל שאפשר לצאת נזכרים ממנו, ואפשר להתקדם ממנו, וליל הסדר יורד אור מיוחד, ואפשר לקחת ממנו תודעה של חירות, אמרנו במובן גם של בחירה, וגם במובן של אני לא מרוצה, ולא נשלט רגשית על ידי העולם החיצוני, וגם במובן של אני חווה את הזמן, אם אני רק נותן לעסק הזה לחדור לתוכי, אם אני מביט בו, מתבונן בו, לוקח רגע כמה דקות, מסתכל על סימני הסדר, מבין טיפה מה הולך בתוכם. נפלא. דוקטור יחיאל הררי, מחבר הספר סודו של הרבי, על הרבי מלובביץ' שבחר לחגוג לבדו. אני מאוד מודה לך, יחיאל. תודה רבה. תודה רבה וחג שמח לכולם. חג שמח.